חורף שלי ושל אימא, כתבה ריקה זקן. ברגעים של סערה, אימא ניגשת, שואלת מה קרה? אמרתי ברק, אמרתי ראיתי בשמיים אור חזק, האור נעלם מהר והגשם התעורר. יש סערה אימא, אני אומר, הרעה מחזק, עדיין מעדד. יש חיות של חורף, ואני כעת כמו חתולון, רוצה להתקפל קטן בתוך עצמי ולישון. אימא אומרת שהיא פרפר, ואני צוחק. מה זה שווה להיות חיה קטנה? אני אומר, אם הייתי חיה, הייתי נמר. אני עושה קול מפחיד, ואימא עושה כאילו היא נבעלת, ולרגע שנינו שוכחים מהגשם. אחרה מחזק, עדיין מעדד. ואימא מלטפת את ראשי, אימא קוראת לי ילד אמיץ, והיא אומרת בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים והשמיים שוב תחלת. אימא אומרת זה נכון, יש גשם וקר, אך בסוף הגשם נגמר והשמש יוצאת לומר בקרוב ועוד מעט יהיה אפשר שוב ללבוש קצר. והשמש באה והולכת ולא מחליטה, וענן עובר מסתיר אותה, ואחר כך היא שוב יוצאת, קורצת ואומרת. בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים והשמיים שוב תחלת, זה גם מה שאימא אומרת. ואני אומר, הרע מחזק, עדיין מהדהד. אימא אומרת שגשם ושמש הם ערבוב מצוין, ואימא מגלה לי שרק ככה מגיעה קשת בענן, וקרני שמש באות לגלוש מעליה. אימא שלי מצחיקה, היא רוצה גם יחד עם קרני השמש לגלוש על הקשת. אימא אומרת טיפות הגשם וקרני השמש אינן רבות, הן חברות, הן אוהבות. אני ואימא מציירים את הקשת בענן, ואני מצייר שם אותי ואת אימא בקטן, עץ שביל ושושן. ומדמיין אותי ואת אימא צועדים שם, ושוכח מהרם.